באים אליי הרבה פעמים זוגות, לא עלינו, על סף גירושים. ואז אני אומר להם, רגע, מה אם להתחיל להעמיק ולהכיר אחד את השני? להכיר, אנחנו חיים 20 שנה ביחד, אתה מכיר אותו בכלל, אתה מכיר את עצמך, אתה מכיר. הוא אומר לי, מה הכוונה? אנחנו יכולים להיכנס לזה. אני אומר, רגע, לפני שאתה מפרק את החבילה, בוא תראה מה שתפתח את הקופסה. אתה עוד לא פתחת מהניילונים. ממש, ממש.